היום שבו נכנס אל תחת לחופה, הילה הוא כי אשתו יותר מדי יפה, גם לבו החלטה בנדר ושבועה, כי לא ייתן אותה לאף אחד במתנה. הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה, הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה. אחרי כמה שנים של פרק בחיים, נוכחו כי אשתו סוגה בשושנים, עולה מדאגה, מפחד וקנאה, נמלא חשש כי לא יזכה לראות אותה זקנה. הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה, הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה. כשפעם היא נסעה 9 ירחי לידה, חשב הוא כי יוכל לראות קצת נחת ושלווה, אז דווקא היא יפתה יותר מכל אישה, ושוב נשאר לו רק לרצות לראות אותה זקנה. הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה, הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה. וככה השנים חלפו עם הימים, אשתו הייתה יפה מאוד והוא הגדיר פנים, עד שבאיזה סתיו הרוח שוב נשב, מצא הוא את אשתו זקנה נשרכת אחריו. הוא לא קינה, הוא לא קינה לאשתו, הוא לא קינה, הוא לא קינה, הוא לא קינה לאשתו, הוא לא קינה. זקן ושבע ימים למוד ניסיון חיים, מצא הוא כי טיפשי לחיות קנאי וקוטמים, ואז כדי לראות קצת עושר לפחות, החליף את זקנתו בצעירה יפה, והופ, הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה, הוא מקנה, הוא מקנה לאשתו, הוא מקנה.